שלום תלמידים יקרים, מה שלומכם? שמח לראות את כולכם. אנחנו ממשיכים מה שלמדנו בשיעור שעבר, אנחנו ממשיכים בשבילים 4. אנחנו היום ממשיכים את הנושא שהתחלנו בשיעור שעבר, בנושא של משוואות. אנחנו ננסה לזכור את מה שלמדנו בשיעור שעבר. בשיעור שעבר אנחנו למדנו איך מוצאים את השלם ואיך מוצאים את החלקים. בואו נפתח את המצגת. בשיעור שעבר אנחנו למדנו בתרגילי חיבור, החלקים הם המספרים הראשונים. בתרגיל הזה 5 ו-7 הם החלקים. וה-12, הסכום הוא השלם. כי 5 ועוד 7 שווה 12. אך בתרגילי חיסור זה קצת שונה. כי בתרגילי חיסור המספר הראשון בתרגיל הוא השלם. ושתי המספרים שאחריו הם החלקים. השלם הוא 12, בואו לדוגמה בתרגיל, היו לרועי 12 מדבקות, והוא השתמש ב5 מדבקות, אז כמה נשארו לו? 7. אז 12 זה סך הכל, והוא הוריד 5, נשארו לו 7. אז שוב פעם, בחיבור, השלם הוא הסכום. בחיסור, השלם הוא המספר הראשון בתרגיל. עשינו גם דוגמה מהחוברת. היה לנו פה 4 תרגילים, 7 ועוד 12, 12 ועוד 7, 19 פחות 7 ו-19 פחות 12. 7 ועוד 12 יש לנו פה החלקים והשלם, והם נתונים לנו, אז אם החלקים הם 7 ו-12, אז השלם הוא 19. גם 12 ועוד 7 זה גם 19. 19 פחות 7 זה השלם פחות 1 החלקים, אז הוא שווה ל-12. ושוב פעם, השלם פחות 1 החלקים שהוא 12, שווה לחלק השני. שזה שווה 7. בתרגיל חיבור, השלם הוא או התוצאה, פה הוא 19, ובתרגיל חיסור, השלם הוא המספר הראשון בתרגיל, שהוא גם 19. לפתוח בבקשה, כולם, בעמוד 30. כן, אני מחכה לאחרון התלמידים לפתוח בעמוד 30. יופי. כל מי שפתח מצוין, מי שלא, הולכת להביא את החוברת. בעמוד 30 אנחנו מתחילים ללמוד נושא מאוד חשוב שנקרא משוואות. מה זה משוואה? משוואה זה איזשהו תרגיל שאחד מהנתונים חסר. בואו ניקח לדוגמה את התרגיל הראשון. בואו ניקח את ג'. יש לנו משהו פחות 6 שווה ל-11. איך אני פותר את זה? אולי זה קצת קשה. נגלה לכם סוד קטן, זה ממש לא קשה, זה אפילו קל מאוד. בשביל זה, הספר שלנו עשה את זה בצורה של שלבים יוצאים מן הכלל. תקשיבו. פיתרו את המשוואות לפי השלבים. מצאו במשוואה את המקום של השלם והקיפו אותו. השלימו את התבנית. כתבו תרגיל מתאים לתבנית. אם חסר השלם, כתבו תרגיל חיבור. אם חסר חלק, כתבו תרגיל חיסור. פיתרו את התרגיל שכתבתם והשלימו את המשוואה ואת התבנית. יפה. אז השלבים הם קודם כל למצוא את השלם, שזה כבר אתם יודעים, להשלים את התבנית, התבנית זה השלם והחלקים, השלב השלישי זה לכתוב תרגיל מתאים. אם חסר שלם, לכתוב תרגיל חיבור, ואם חסר חלק, לכתוב תרגיל חיסור. עכשיו אנחנו נראה דוגמה, סרטון, שאיך בדיוק זה מתבצע. פיתרו את המשוואות לפי השלבים. הנה משוואה, מה ועוד 13 שווה 17. נפתור את המשוואה לפי השלבים. שלב 1. מצאו במשוואה את המקום של השלם והקיפו אותו. בשלב הראשון נמצא את השלם. בתרגיל חיבור, השלם הוא התוצאה. יש כאן תרגיל חיבור, ולכן השלם הוא 17. נקיף אותו. שלב 2. השלימו את התבנית. בשלב זה נשלים את התבנית.
השלם הוא 17, ואחד החלקים הוא 13. החלק האחר חסר. שלב 3. כתבו תרגיל מתאים לתבנית. אם חסר השלם, כתבו תרגיל חיבור. אם חסר חלק, כתבו תרגיל חיסור. במקרה זה, חסר חלק. לכן, נכתוב תרגיל חיסור מתאים לתבנית. 17 פחות 13. שלב 4. פתרו את התרגיל שכתבתם והשלימו את המשוואה. נפתור את התרגיל. 17 פחות 13 שווה 4. החלק החסר הוא 4. נשלים במשוואה ובתבנית. יפה מאוד. זה בתרגיל חיבור. פה היה חסר לנו החלק, אז השתמשנו בתרגיל חיסור. בואו נעשה דוגמה אחת של תרגיל חיסור. אם התחלנו כבר עם תרגיל, אם התחלנו כבר את ג' אנחנו נמשיך את ג'. שלב ראשון, מה צריך לעשות? למצוא במשוואה את המקום של השלם. אתם זוכרים מה אמרנו? איפה נמצא השלם בתרגיל חיסור? תנסו לזכור. נכון, בתרגיל חיסור השלם נמצא המספר הראשון. זה השלם. זה בתרגיל חיסור. השלב השני, השלימו את התבנית. מה התבנית? התבנית זה מה שיש פה, המלבן התכלת. השלם ידוע לנו? לא. החלקים ידועים לנו? כן. החלק הראשון הוא 6. והחלק השני הוא, נכון, 11. כתבו תרגיל מתאים לתבנית. פה במלבן שנמצא כאן למטה, צריך לכתוב תרגיל מתאים. איך יודעים איזה תרגיל לכתוב? אומרים לנו, אם חסר שלם, כתבו תרגיל חיבור. אם חסר חלק, כתבו תרגיל חיסור. נתנו לנו פה החלקים, אבל מה חסר לנו פה? השלם. אז אם חסר השלם, כתבו תרגיל חיבור. מה התרגיל חיבור? חלק ועוד חלק שווה שלם. אז 6 ועוד 11 שווה ל... שווה ל-17. יפה. ב' פיתרו את התרגיל שכתבתם והשלימו את המשוואה ואת התבנית. אז אמרנו ש6 ועוד 11 זה 17. אז כאן, מה שיהיה לנו במקום העיגול הזה, יהיה לנו פה 17. וגם השלם הוא יהיה 17. יפה מאוד. עכשיו, אני רוצה שכולכם תשלימו, תעשו את כל התרגילים. שוב פעם, שתרגילי חיבור, אם חסר לנו השלם, אנחנו צריכים לכתוב תרגיל חיבור. אם חסר חלק, נכתוב תרגיל חיסור למטה. כל התרגילים פה הם אותו דבר. בשאלה, בעמוד 32, אנחנו צריכים להקיף את המקום של השלם ולפתור את המשוואות. בתרגיל הזה, שוב פעם, תרגיל חיבור, השלם נמצא, נכון, בסוף, הוא התוצאה. אז אנחנו צריכים להקיף את השלם ולפתור את המשוואות. אמרנו שאם חסר לנו חלק, אנחנו עושים תרגיל חיסור. אז 16 פחות 4, נגיד את זה בעל פה, 16 פחות 4 זה, כן, תגידו לי כמה זה 16 פחות 4. יפה מאוד. 16 פחות 4 שווה ל-12. אז התשובה היא 12. בואו נראה עכשיו שזה מסתדר. 12 ועוד 4 שווה 16? כן, מצוין. אז התשובה היא נכונה. לאחר מכן, מי שפותר את כל התרגילים,
הוא הולך לתמונה וצובע את החלקים עם המספרים שהשלמתם במשוואות. לדוגמה, פה עשינו את 12, מחפשים פה את המספר 12, מוצאים אותו, יפה מצאנו, ומציירים עליו, מקשקשים, על כל הצורה ממלאים את הצבע, בסוף אתם תקבלו ציור של משהו. תודה רבה לכם על ההקשבה. אני מזכיר, השיעורים שלכם זה לעשות את עמודים 30 עד 32, ואני מזכיר שוב פעם שיש תרגילי חיבור. אם חסר שלם, לכתוב תרגיל חיבור. אם חסר חלק, תכתוב תרגיל חיסור. בסדר? אז תודה רבה לכם על ההקשבה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא, בשיעור הבא. תודה רבה ולהתראות.